שלום רב, ברוכים הבאים לפודקאסט האסטרטגי של המכון למחקרי ביטחון. אנחנו מקיימים היום שיחה שאנחנו קוראים לה קבינט, לקראת הבחירות לנשיאות ולבתי הנבחרים בארצות הברית. פחות משבוע לבחירות שהתקיימו בשלושה לנובמבר, ונראה כי הקמפיינים היצריים, המציאות של עידן הקורונה והכיתוב הפוליטי בארצות הברית, מביאים לשיאים חדשים את המתח שקיים בדרך כלל ערב בחירות בארצות הברית. מבלי להיכנס להערכות או נבואות מי ינצח בבחירות, המטרה של השיחה היום היא להציג ולהבהיר בין היתר סוגיות שקשורות לשיח הפנים האמריקאי סביב הסקרים, המשמעויות של המדינות המתנדדות, התחישים האפשריים לאחר יום הבחירות ועוד. כמו כן ננתח את עמדות הגורמים האזוריים ובכלל זה איראן מול המציאות המתהווה ואת הלך הרוח בזירה הבינלאומית לתקופה של אחר הבחירות במציאות דינמית המלווה באי ודאות גדולה. אני אלדד שביט, מוביל את תוכנית ארצות הברית כאן במכון, ונמצאים איתנו דן שפירו, לשעבר שגריר ארצות הברית בישראל וכיום חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, מעיין אפרת, פרשנית לפוליטיקה אמריקאית ומגזין הזירה מבית מכון הבינתחומי הרצליה, סימה שיין, ראשת תוכנית איראן במכון ולשעבר ראש המחקר במוסד, כמו גם תפקידים בכירים במל"ל ובמשרדים לעניינים אסטרטגיים, ותת אלוף במיל איתי ברון, סגן ראש המכון למחקרי ביטחון למחקר, ובעברו שירת בין היתר כראש חטיבת המחקר באמ"ן. נתחיל עם דן. תוכל בבקשה לנתח עבורנו את הלך הרוח לקראת הבחירות, בדגש על הקמפיינים שמנהלים שני המועמדים בצל הסקרים, וההצבעה המוקדמת רחבת ההיקף שכבר נרשמה עד כה, כמובן תוך הזהירות המתבקשת על רקע הכישלון של חיזוי התוצאות הבחירות ב-2016, בהקשר זה אם תוכל גם תתייחס לתפקיד של המדינות המתנדדות. כן, בוקר טוב וברוכים הבאים לכולם. אנחנו פחות משבוע לקראת יום הבחירות, אבל הבחירות כבר התחילו. בהמון מדינות יש אפשרות להצביע מוקדם או אישית או בדואר, ועד כאן יותר מ-70 מיליון אזרחים כבר הצביעו. זה חוסר, אין תקדים לזה בהיסטוריה של ארצות הברית. אנחנו מצפים שיהיה בסך הכל הרבה יותר קולות בסופו של הדבר מאז היו ב-2016 ואולי כל בחירות לפני כן. עד כאן הסקרים מאוד יציבים. מאז יוני, כשג'ו ביידן ניצח את ברני סנדרס בפריימריז במפלגה הדמוקרטית, ביידן מוביל, יש לו יתרון מאוד יציב בסקרים לאומיים מעל טראמפ, באזור בין 6-10 נקודות. ולא היה שום שינוי משמעותי לצד אחד או אחר אחרי ועידות המפלגות באוגוסט, או אחרי אימותים, חוץ מקצת עלייה בפער לטובת ביידן אחרי האימות הראשון, ומאז ראינו משהו מאוד יציב, פחות או יותר 50 או 51 אחוז של הציבור רוצים להצביע נגד טראמפ או בעד ביידן, ו-42 או 43 אחוז רוצים לתמוך בטראמפ. אחרי האימות הראשון, בקליבלנד לפני שלושה שבועות, כשטראמפ היה מאוד אגרסיבי וגס, הוא... זה כנראה פגע בתמיכה שלו קצת, וגם אחרי שהוא נדבק בקורונה, ראינו פער של 10 נקודות כמעט בכל סקר לאומי. ובמקום הקורונה להיות מקור לסימפתיה לטראמפ, זה היה תזכורת על הכישלון שלו בעניין הכי חשוב בבחירות האלו, וזה ניהול שלו, של הקורונה, של הפנדמיה. וגם הייתה התפטרות של קורונה בבית הלבן, אצל הצוות, אצל סנטורים רפובליקנים שבאו לטקס ההודעה לשופטת לבית המשפט העליון.
וכל זה היה תזכורת למה שהרוב אומר, זה ניהול לא איכותי על הפנדמיה, וגם הטראמפ לא מעודד שימוש במסכות, אפילו צוחק על אלו שחופשים מסכות, כולל ביידן, בלי התחייבות לריחוק חברתי, האימון שטראמפ מבטא שהקורונה פשוט ייעלם, תיעלם באיזשהו שלב, והאי אכפתיות לאלו שכן נדבקים בקורונה. גם הימים שהוא ישב בבית החולים לא הביא לו הסימפתיה שאולי היה אפשר לצפות, בגלל התנהגות שלו. אבל זה לא רק הקורונה, ברוב העניינים המרכזיים שחשובים בבחירות האלו, יש פער לטובת ביידן. על השאלה איזה מועמד יאחד את ארצות הברית, ביידן מוביל ב-20 דקות. על השאלה מי ינהל את הקורונה, ביידן מוביל ב-17 דקות. נקודות. על השאלה מי יקבל החלטות טובות בענייני חוץ, ביידן מוביל ב-9 נקודות. על מי יבחר בשופטים טובים לבית המשפט העליון, ועכשיו יש שופטת חדשה מאז יום שני השבוע, ביידן מוביל ב-6 נקודות. על אכיפת החוק וצדק חברתי, ביידן מוביל ב-4 נקודות. רק בעניין אחד יש לטראמפ יתרון קטן, אבל הרבה יותר קטן ממה שהיה. עכשיו זה פחות או יותר שווה 50 מול 50%, איזה מועמד יקבל החלטות טובות על הכלכלה. יש נותנים לטראמפ קרדיט להצלחת הכלכלה בשלוש השנים הראשונות שלו בנשיאות, וחושבים שהוא יהיה הבחירה הכי טובה כדי להוביל את ההתאוששות מהמשבר הכלכלי הנוכחי, אבל זה פחות. פעם זה היה יתרון הרבה יותר גדול בשביל טראמפ. אז עם כל הסקרים מראים שלביידן יש יתרון, השאלה היא האם טראמפ עדיין יכול לנצח? והתשובה היא שכן, יש אפשרות, אי אפשר לדעת מה הסיכוי, אבל איך זה יכול להיות? קודם כל, כפי שאנחנו מבינים, בחירות ב-2016, מה שחשוב זה ההצבעה האלקטורלית, לא ההצבעה הפופולרית. והמועמד המנצח צריך לקבל 270 קולות בהצבעה אלקטורלית, ובמדינות המתנדדות, המדינות שיכריזו על מי ינצח, הפער הרבה יותר קטן. אז בפלורידה, בפנסילבניה, במישיגן, בוויסקונסין, באריזונה ובנורת' קרוליינה, ברובם יש לביידן יתרון, אבל יתרון הרבה יותר קטן, כמו 3 נקודות או בין 3 ל-6 נקודות. ביידן לא צריך לנצח בכולם, הוא יכול לנצח אם הוא יצליח בפנסילבניה, מישיגן וויסקונסין, זהו, מספיק, או אם לא אחת מהם פלורידה או אריזונה, אבל הוא צריך לקבל מספיק מהם כדי לנצח. גם הוא עכשיו הוא מתחרה במדינות שלא היו נחשבו כמדינות מתנדדות, כמו איווה, טקסס, ג'ורג'ה ואוהיו. טראמפ לא יכול לנצח בלי כל המדינות האלו, ויש לה עכשיו ביידן סיכוי ומספיק כסף כדי להתחרות גם במדינות האלו. אבל ביידן צריך לקבל מספיק של המדינות המתנדדות כדי לנצח. דבר שני, יש אפשרות שהסוקרים לא מוצאים תמיכה בסתר של טראמפ. זה מה שקרה ב-2016. הם לא מצאו את כל תומכי טראמפ, במיוחד בערים קטנות, באזורים כפריים, איפה שיש
מצביעים לבנים, בדרך כלל בלי תואר מאוניברסיטה, בפנסילבניה, במישיגן, בוויסקונסין ובפלורידה. וייתכן שאפילו כמה מתושבי המדינות האלו הם משקרים לסוקרים אם הם מגיעים אליהם. דבר שלישי זה המוקד על הכלכלה, זה העניין היחיד שאני ציינתי, שלטראמפ יש לפחות יתרון קטן, או, או יש שוויון בינו לבין ביידן, והוא מקבל כמה קרדיט מהכלכלה לפני הקורונה. וגם יש אפשרות שיהיו ויכוחים ומקלחות על איך לספור את הקולות אחרי, אחרי הבחירות. יש עד כאן מאמצים ברורים מהרפובליקנים לגרום שזה יהיה יותר קשה להצביע בכמה קהילות, במיוחד איפה שיש המון מיעוטים שבדרך כלל מצביעים לדמוקרטים, יש תורים ארוכים, יש פחות מקומי הצבעה, יש הסרת שמות מרשימות הבוחרים וכו'. וגם יש מחלוקת על איזה קולות שיגיעו בדואר צריכים לספור אותם, אם הם יגיעו עד יום הבחירות או אם הם יגיעו בימים אחרי יום הבחירות בשלישי בנובמבר. אז אם, דבר, משפט אחרון, אם זה מספיק קרוב במספיק מדינות מתנדדות, המחלוקות אחרי הבחירות יכולות להמשיך תוך כדי שבועות, אפילו חודשים, יכולות להגיע לבתי משפט במדינות וגם לאומיות ואפילו לבית המשפט העליון. אז אולי לא נדע ברביעי בנובמבר מי ניצח, זה יכול לקחת עוד כמה ימים או אפילו שבועות עד שנדע. תודה דן. מעיין, קודם כל תרשמותך לגבי הלך הרוח באמת ערב הבחירות, והייתי רוצה גם שאם את יכולה להתייחס במילה גם לבחירות בסנאט ובית הנבחרים בהקשר הזה, ולגבי, דן כבר התחיל לזה, לגבי תרחישים אפשריים כאלה ואחרים, מתרחישים קיצוניים, התרחישים אחרים שצפויים יד אחרי הבחירות, בהנחה שאנחנו לא נדע באותו ערב את התוצאות שלהן. כן, אז אני אתחיל מהקל אל הכבד. הכי פשוט כרגע זה, כמו שאמרת, הבחירות לבית הנבחרים, שם הדמוקרטים כרגע מחזיקים ברוב, רוב יחסית גדול שהם זכו בו בשנת 2018 בבחירות האמצע, שם הם צפויים לשמור עליו, אולי אפילו להגדיל אותו בין 5-10 מושבים, זה הכי פשוט. זה אנחנו לא נצטרך לחכות לשמוע הרבה זמן, אנחנו כנראה נדע בליל הבחירות שדמוקרטים ממשיכים להחזיק את הרוב בבית הנבחרים. איפה שיהיה הרבה דרמה ומתח, זה בסנאט ובנשיאות. בסנאט כרגע הרפובליקנים יש להם רוב של כ-5 מושבים, 53-47 מושבים של הדמוקרטים. הדמוקרטים בגדול צריכים להגן רק על 2 מושבים בערך, המושב במישיגן והמושב באלבמה. את המושב באלבמה הם צפויים להפסיד, זה אומר שהם צריכים לפצות על ההפסד הזה, אבל יש להם הרבה מאיפה להרביא. יש הרבה יותר רפובליקנים שמתמודדים בסיבוב הזה, יש מושב בקולורדו, באריזונה, במיין, בצפון קרוליינה, באיווה, אפילו מושבים במדינות מפתיעות כמו מונטנה הפכו להיות מרוצים צמודים, אז אנחנו צפויים לראות באמת הרבה מרוצים, ואולי ייקח כמה שעות עד שנדע, אבל לדבר הזה אנחנו כנראה צפויים לקבל תשובה מהר, אם באמת הרבה מהמרוצים האלה ילכו לטובת הדמוקרטים, ונראה שינוי בשליטה בבית הזה. איפה שאנחנו לא נדע אולי, זה ג'ורג'יה, יש שם 2 מושבים, כלומר ג'ורג'יה יכולה להיות זאת שמכריעה את השליטה בסנאט, ודווקא שם מועמדים צריכים לקבל מעל 50% מהקולות, כלומר לא מספיק להם רק רוב, אלא צריך רוב של מעל 50, ואז המרוצים שם, יש שם 2 מרוצים, אחד מהם כנראה בוודאות ילך לסיבוב שני, גם המרוץ הפשוט יותר מבין השניים יכול ללכת לסיבוב שני, ויכול להיות ששם נצטרך לחכות עד ינואר לקבל את ההכרעה הסופית בבית, אבל שוב, זה מאוד מאוד תלוי איך ילך לבחירות, יכול להיות שמה שיקרה עם 2 המושבים האלה, פשוט לא יהיה כל כך דרמטי כבר. עכשיו נחזור לנשיאות, וכמו שהשגריר שפירו באמת התחיל להגיד, יכולים להיות הרבה מאוד תרחישים בלילה הזה לאיך תיראה ההצבעה. נגיד קודם כל את התרחישים הפשוטים יותר.
יש מספר מדינות, כמו פלורידה, כמו צפון קרוליינה, שהן גם מדינות מתמודדות מאוד מאוד חשובות, וגם יחסית מחזירות הוצאות מהר. הן גם סופרות מראש את הקולות שמגיעים בהצבעה המוקדמת, הן גם יחסית זריזות, המחוזות בהן זריזים יחסית בספירת התוצאות שמגיעות בליל הבחירות, ויכול להיות שנקבל מהן תשובה יחסית אור ליום רביעי בישראל, ואז יכולים לקרות שני דברים. אם שתי המדינות האלה הלכו ביחד לטראמפ, לביידן עדיין יש סיכוי לזכות, אפילו סיכוי טוב, אבל נצטרך לחכות למדינות שסופרות יותר מאוחר, ואז אנחנו כבר נתחיל לחכות כמה ימים. אם אחת או שתי המדינות האלה יתהפכו לטובת ג'ו ביידן, יש סיכוי גבוה, יכול להיות שאפילו חלק מרשתות הטלוויזיה, אם יש מספיק בנוח כבר להתחיל להכריז לאן הולכות הבחירות האלה. זה התסריט הקל מבחינתנו, שתתקבל הכרעה ברורה במדינות האלה, שסופרות יחסית מהר ומוקדם את הקולות שלהם, ונקבל תשובות. מה שיכולה להיות בעיה, זה שוב נניח שתי המדינות האלה הולכות לטראמפ, ואז קמפיין ביידן צריך להסתמך על המדינות שהילרי קלינטון בעצם איבדה ב-2016. וויסקונסין, מישיגן, פנסילבניה, זה מדינות שהבחירות בהן בשנים האחרונות גם היו מאוד צמודות, וגם בדרך כלל לקח זמן לספור אותם, כלומר, גם היה צריך לחכות לכל הקולות שיגיעו, גם הספירה לקחה קצת זמן, כל הדברים האלה ככה לקחו מספר ימים, ואז אנחנו נצטרך לחכות לתוצאות במדינות האלה. בכל מדינה יש כללים שונים לגבי כמה זמן מוכנים לחכות, מתי אפשר לקבל, מה הדדליין הסופי שבו אפשר לקבל קולות, האם הקולות היו צריכים להישלח לפני יום הבחירות, עד יום הבחירות, כל מדינה והסיפור שלה, ולכן אנחנו לא כל כך יכולים להגיד מה בדיוק יקרה. אבל כל בעיה כזאת, אם היא לא כתובה במפורש בכללים, כמו למשל בקליפורניה, בקליפורניה סופרים למשל עד 3 ו-4 שבועות אחרי הבחירות, פתקים יכולים להגיע גם הרבה אחרי אם נשלחו בזמן, שם אנחנו יודעים, בית משפט לא ממש יכול להתערב ולהגיד לקליפורניה, את לא יכולה לספור או כן יכולה לספור, כי יש שם חוק מאוד ברור על איך הבחירות מתנהלות. מה ששונה בבחירות האלה זה שבאמת השנה, יש הרבה מדינות שעד היום הצבעה בדואר לא הייתה מאוד משמעותית שם, לא היו חוקים מאוד ברורים על איך מתנהלים כשפתק למשל מסומן כי הוא נשלח ביום הבחירות, אבל פתאום הגיע למשרדי המחוז הרלוונטי שבועיים לאחר הבחירות, ואז הנושאים האלה יכולים להישלח אל בית המשפט. קודם על מתי המשפט המדינתיים, אחר כך הערכאות הפדרליות ששייכות לאותו אזור, ובסוף כמובן גם עד בית המשפט העליון. ואז באמת נכנסים פה לוויכוח של בית המשפט העליון, יכול להיות בו משקל מאוד גבוה, כי אז הוא מקבל את האפשרות לפרש חוקים שאינם ברורים עד הסוף, שאין להם תקדימים באותה מדינה, כלומר אין באמת על מה להסתמך כדי להגיד מותר לספור, אסור לספור, כן לקבל, לא לקבל, וזה יכול להיות דרמטי, כמו שגם הזכרנו קודם, בית המשפט העליון יש בו כרגע רוב שמרני, 6 שופטים שמרנים, 3 שופטים ליברליים, אנחנו רואים הרבה פסיקות שיוצאות משם כבר בימים האחרונים, חלקם, צריך להגיד, חלקם הולכות לטובת הדמוקרטים, חלקם הולכות לטובת הרפובליקנים, אנחנו עוד לא רואים איזשהו מסר אחיד מבית המשפט העליון כרגע, אבל אנחנו יודעים שלרפובליקנים היה מאוד מאוד חשוב למנות את השופטת אימי קוני ברט, כדי שהם ירגישו שיש להם רוב מספיק שמרני מוצק, ככה שגם אם אחד השופטים השמרנים פתאום נטיית ליבו או הבנתו של התיק הולכת לכיוון הליברלי, עדיין יהיה להם ככה איזשהו מרווח ביטחון כדי לקבל שופטים שאולי מזדהים יותר עם ההבנה שלהם של הכללים. צריך להגיד, הרבה מהשופטים האלה, ברט, קוונו, היו ממש בצוות של ג'ורג' בוש, אם אנחנו זוכרים את הבלגן סביב הבחירות בשנת 2000, הם היו אז בצוות שייצג את הרפובליקנים, כלומר זה אנשים שבאמת מכירים את התיקים האלה לפני ולפנים, מכירים את הטיעונים, מכירים איך אפשר לכוון את בית המשפט, נקרא לזה ככה, בטיעונים שלך לתוצאה הרצויה, וזה באמת מה שמפחדים, שאם לא נקבל תשובות ברורות בליל הבחירות, זה יישלח למדינות שבהן אין איזשהו נועל ברור לאיך מנהלים את הספירה אחרי יום הבחירות, ואז תיקים משפטיים, ונגיד כל הדבר הזה בערך יצטרך להסתיים כך או אחרת עד סביבות אמצע דצמבר, סוף דצמבר, בדרך כלל אז, כמו שאמרנו, הקולג' האלקטורלי מתכנס, והוא צריך לקבל כבר תשובה מהמדינות שהוא מייצג, כל הנציגים שמתכנסים, צריך להגיד מה אשכרה מתכנסים עדיין, אז כל הנציגים האלה יצטרכו באמת לקבל איזושהי הכוונה מהמדינות שלהם כיצד להצביע, ואז באמת הדברים יצטרכו להתכנס לכדי סיום. אני רק עוד אגיד דבר אחד, שבאמת צריך לזכור שזה 50 מדינות, 50 כללי בחירות שונים, וגם 50 ממשלים מקומיים בתוך המדינות האלה.
אין דין פלורידה על המושל שלה שמזוהה מאוד עם טראמפ והממשל השמרני בתוך המדינה, ואיך הוא יבחר לפעול כדין מישיגן עם המושלת הדמוקרטית המאוד מאוד פופולרית שלו. כלומר, גם זה מאוד יכריע מה יקרה ולאיזה תרחישים נלך, ואת זה נוכל לדעת כאמור רק בליל הבחירות. מה שאת אומרת זה שאולי סיכוי נמוך, אבל קיים סיכוי של תור ובואו חקיקתי, שבסוף יגיע להכרעה של בית משפט ולא דווקא הכרעה שבקלפי. כן, צריך להגיד, בית המשפט בעצם לא אומר, אני קובע שהבחירות הולכות לצד אחר או לצד שני, בדרך כלל מה שהוא אומר זה, אני נותן לכם דדליין שעד התאריך הזה אתם חייבים לספור, אתם חייבים לאשרר את התוצאות, וכמובן שזה נוטה לכיוון אחד או שני, כי אנחנו נדע מי מוביל בנקודת הזמן, שבה בית המשפט בעצם אומר, חבר'ה חייבים לחתוך, חייבים לקבל החלטה, ואני דורש שזה יתקיים בתוך פרק הזמן הזה לכאן או לכאן. אוקיי, תודה בינתיים. סימה. למדיניות האמריקאית במזרח התיכון יש השפעה רבה על המדינות באזור. בשנים האחרונות מדיניות זו נבחנה בראי הכוונה של הממשל לסיים את מעורבותו הצבאי ולהוציא כוחות מהאזור. מה הם בראייתך הדגשים המרכזיים בהתייחסות האזורית לעידן שאחרי הבחירות? נכון, כפי שציינת, המאפיין המרכזי של, הייתי אומרת, שני הממשלים האחרונים, גם אובמה וגם טראמפ, זה המגמה של לצאת מהמזרח התיכון, בעיקר יציאה פיזית. ופה אני רוצה לעשות הבחנה בין היציאה הפיזית של ארצות הברית לבין ארצות הברית שנוכחת במזרח התיכון בדרכים אחרות שאני תכף אתייחס אליהן. המגמה הזאת היא... מצד אחד, זה, אגב, יש הרבה פרדוקסים בהתייחסות של מדינות האזור אל ארצות הברית. זה מאוד מעניין. אחד מהם הוא הפרדוקס שבהרבה מאוד דברים מאשימים את ארצות הברית, היא אשמה בהרבה דברים. מצד שני, מאוד לא רוצים שהיא תעזוב את המזרח התיכון. והדואליות הזאת, אנחנו רואים אותה לאורך הרבה שנים, היא לא חדשה, והיא, אני לא חושבת שיש לה פתרון, זאת אומרת, מצד אחד חושבים שארצות הברית מסוימת, בממשלים מסוימים, לוחצת יותר מדי בתחום של הדמוקרטיה, שלא מתאימה למזרח התיכון, אבל מצד שני ובו זמנית גם זקוקים לה וגם לא רוצים שהיא תהיה בחוץ, מחשש להשפעה של גורמים אחרים. אז הייתי אומרת שכאן, במה שקורה היום, אם אנחנו אחרי 4 שנים של טראמפ, ולקראת הקדנציה הבאה שלו או של ביידן, המדינות באזור בהחלט, הייתי אומרת, כולן בכוננות, חלק בכוננות ספיגה, חלק בכוננות אחרת, אבל כולן בכוננות לגבי מי יהיה הממשל הבא, ואני חושבת שחלקן מאוד מוטרדות מהאפשרות שזה יהיה ביידן, בגלל ניסיון קודם עם ממשלים דמוקרטיים, וגם במקרה הספציפי הזה, בגלל שביידן היה הסגן של אובמה. זאת אומרת, הוא לא איזה מועמד דמוקרטי מבחוץ, שבא עם אג'נדה משלו ואפשר להשפיע, הוא היה 8 שנים צמוד אל אובמה, ובעצם במידה רבה תמך במדיניותו, ולכן העמדות שלו נתפסות על ידי גורמי האזור כהרבה יותר ברורות. עכשיו, אני רוצה לומר שבעניין הזה יש יתרונות וחסרונות כמובן. אני חושבת שחלק מהמדינות קיבלו באזור קיבלו החלטות בשנה האחרונה שנובעות מההבנה, שיכול להיות, הערכה, שיכול להיות שהממשל הבא לא יהיה טראמפ. אני חושבת שבהקשר הזה אפשר לבוא ולומר שמדינות המפרץ שעשו את הסכמי הנורמליזציה עם ישראל, בעיניי, המרכיב מאוד מרכזי בהחלטה שלהם לעשות את זה בעיתוי הספציפי הזה, זה המרכיב של הסימן שאלה מי יהיה הנשיא הבא, האם הוא יהיה חיובי כל כך, וכמובן מעמדן בקונגרס, והעובדה שהדמוקרטים בבית הנבחרים כבר שותים, אולי הם יהיו גם בסנאט, זאת אומרת, התחושה הזאת של מדינות כמו אמירויות, כמו בחריין, אני חושבת שגם סעודיה, רק שאצלה יש שיקולים אחרים שמאזנים את המגמה הזאת, אומרות לעצמן, קודם כל בוא ננסה להשיג מה שאפשר עכשיו עם טראמפ, כי הוא בסך הכל מאוד חיובי לנו, רוצה למכור נשק, לא עושה חשבון לנושאים של דמוקרטיה וזכויות אזרח, ובוא ננסה לקבע הישגים מסוימים, ואני חושבת שזה חלק מהרקע להסכמי הנורמליזציה. אין ספק שזה למשל מרכיב מאוד מרכזי בהתפתחות עם סודן. הרצון לבוא ולסגור מול טראמפ
יציאה מרשימת הטרור, היא הייתה מאוד מאוד משמעותית בלוחות הזמנים, ואפשרה לישראל גם לתווך מול ארצות הברית, וגם לקבל סוג של שיפור יחסים. אז הלחץ הזה, אני חושבת שהוא מאוד ייחודי לתקופה הזאת. גם ממשלים קודמים, תמיד יש בחירות, תמיד יש סימן שאלה מי יבחר, אבל נדמה לי שהפעם זה אפילו יותר מהרגיל, בגלל אופיו, שתי הסיבות, אופיו המאוד מיוחד לכל מי ש... לכל ההיבטים ולכל אחד טוב או רע, של טראמפ, ומצד שני, ביידן, שהוא מעין ממשיכו של אובמה, גם אם ברור שתהיה לו מדיניות אחרת בכל מיני סוגיות, יש לו רקע שונה והיסטוריה אחרת, אבל עדיין הקרבה הזאת שלו לממשל של אובמה היא מאוד מצביעה. עכשיו, זה בא לידי ביטוי גם כמובן בזה שחלק מהמדינות, בוא נגיד אפילו המחנה, יש את המחנה, אם נקרא לו, המחנה של המדינות הערביות הסוניות הפרגמטיות. יש בהם מצרים, ירדן, סעודיה, אמירויות, כל המדינות, מרוקו, מדינות המגרב, יש פה קבוצה גדולה מאוד של מדינות, שכל אחת מהן מחוברת לארצות הברית בצורה כזאת או אחרת, תלויה בארצות הברית בתחומים כאלה ואחרים. אז אם אנחנו מסתכלים למשל על מצרים, שמקבלת סיוע של 1.4 מיליארד דולר בשנה, סיוע אזרחי, ברור שהיא מאוד זקוקה לזה, גם מרבית הצבא שלה הוא על אמל"ח אמריקאי וחלפים. זאת מדינה שגם אם יש לה יחסים מתוחים עם ממשלים אמריקאים כאלה ואחרים, זקוקה מאוד להמשך הקשר הזה, וראינו את זה גם בתקופת אובמה, ואין לי שום ספק שבמצרים יש הרבה מאוד חששות מה יהיה עם ביידן. זה נכון גם לגבי... זה, כמובן לגבי ישראל, אני אדבר על ישראל אחר כך, כפי שאמרת בסיבוב השני, אבל יש פה הרבה מאוד משמעויות, וצריך לזכור, ארצות הברית היא סוג של ערב להסכמי השלום של ישראל עם מצרים וירדן, זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד היבטים מאוד מאוד משמעותיים. אני חושבת שזה נכון גם זה כמובן נכון גם למדינות שהן לא המחנה הערבי הסוני, מדינות כמו מדינה כמו איראן שנדבר עליה בהמשך, שברור לחלוטין שיש שם ציפייה לבחירות ובעיקר לתוצאות שלהן. ואותו דבר גם לגבי מדינה כמו עיראק, למשל, אם ניקח אותה. לארצות הברית יש נוכחות צבאית בעיראק, יש סיוע כלכלי לעיראק, היא מושקעת חזק מאוד הרבה שנים, הייתה גורם מרכזי בהבסה של דאש, ומצד שני יש את הלחץ של איראן ושל המיליציות השיעות בתוך עיראק, להוצאת הכוחות. זאת אומרת, גם מדינה כמו עיראק שנמצאת בתווך, הייתי אומרת, היא אומנם מדינה ערבית סונית, המדינה ערבית סונית הייתה ברובה, היום היא יותר שיעית. זאת אומרת, יש גם המדינות שהן באמצע, שהן לא מזוהות, לא איראן, שהיא ברור שהיא באימות חריף עם ארצות הברית, ולא מדינות כמו סעודיה וירדן, שהן קרובות מאוד לארצות הברית, גם מדינה כמו עיראק, שהיא איפשהו באמצע, יש לה הרבה מאוד, מאוד חשיבות, מי יהיה הנשיא הבא, באיזה מידה הוא יהיה מחויב למלחמה בדאש, אם דאש יתחזק, ובאיזה מידה הוא יהיה מחויב לעזור לפתח את היחסים, כמו שניסה עכשיו או את טראמפ לעשות בביקור האחרון של ראש ממשלת עיראק, לפתח את היחסים עם מדינות המפרץ, ולהביא למיתון התלות או לרידוד התלות של עיראק באיראן בתחומים של אנרגיה ואחרים. זאת אומרת, אין ספק שכל מדינות המזרח התיכון, כל אחת מהנקודה שלה, אני מסיימת בזה, כל אחת מהנקודה שלה מסתכלת בציפייה, יש לה יתרונות וחסרונות בטראמפ ובביידן, וכל אחת מחכה לראות מי בחר ואיך מנהלים את היחסים מול הנשיא הבא בארצות הברית. אוקיי, תודה. נעבור לקהילה הבינלאומית, איתי, בזירה הבינלאומית יש ציפייה או המתנה לתוצאות הבחירות, בעיקר רקע מערכת היחסים הבעייתית שהייתה בין ממשל טראמפ גם לבעלות בריתה של ארצות הברית במערב וגם מול סין ומול רוסיה. איך אתה רואה, או מה אתה רואה את הדגישים המרכזיים שניתן להיערכות של הזירה הבינלאומית לקראת הבחירות או היום של אחר הבחירות? אני חושב שיש דריכות רבה במערכת הבינלאומית. המדיניות החוץ של ארצות הברית היא לא כזה נושא מרכזי במערכת הבחירות הזאת, למרות שכמו נשיאים אחרים, גם
טראמפ גילה מתישהו את הקסם שבעיסוק בענייני חוץ, ואת הוויז'ואל הנשיאותי של טקסי השלום, אבל אני חושב שהבחירות האלה הן מאוד משמעותיות לעניין המערכת הגלובלית, ואני חושב שהמערכת הגלובלית מבינה את זה. זה נובע בעיניי משילוב בין שלושה עניינים שמתחברים לנקודת זמן קריטית, לרגע מגדיר, למשהו שיכול בהחלט להתברר כצומת, אפילו בקנה מידה רחב יותר מהשנים הקרובות שצפויות. אז עניין אחד הוא בעיניי המצב הנוכחי של מה שאפשר לתאר אותו, הרעיון הדמוקרטי-ליברלי. זה עניין אחד שתכף נחזור אליו. העניין השני הוא ההשלכות של הקורונה, של משבר הקורונה על העולם, על הסדר העולמי, והעניין השלישי זה הבחירות בארצות הברית שבהן אנחנו עוסקים, ואני רוצה להגיד כמה מילים על החיבור שבין שלושת העניינים האלה. העניין הראשון הוא המצב של הרעיון הדמוקרטי-ליברלי. אותו רעיון שלפני 30 שנה וקצת, בסדרת האירועים המטלטלת של 1989, מנפילת החומה דרך ההתמוטטות של המשטרים הקומוניסטיים, הרעיון הזה היה נראה כרעיון מנצח. הניצחון על הקומוניזם נתפס כשני אחרי הניצחון ב-45 על הפשיזם, והמסקנה שהסעירה רבים הייתה קץ ההיסטוריה. עכשיו, קפצנו 30 שנה, והרעיון הזה, הרעיון הדמוקרטי-ליברלי, נמצא היום במאבק בזירות שונות. אמנם אין לו רעיון נגדי אחד, כמו הקומוניזם או הפשיזם, אבל הוא מתמודד עם אויבים שונים שעוינים את הערכים שלו, נלחמים במוסדות שלו, ומקדמים סוג של סדר אי-ליברלי עולמי ומדינתי שהוא שונה. הוא כופר בזכויות פרט ואזרח אוניברסליות שחוצות גבולות ותרבויות, מדינות הלאום עדיפות בעיני הסדר הזה על המוסדות הבינלאומיים, הגבולות חשובים, ומכאן החשש של מצדדי הסדר הזה מהגלובליזציה, מהרב תרבותיות, מגלי ההגירה. המאבק הזה, כשמסתכלים רגע על המערכת הגלובלית, מתנהל בשלוש זירות שהן קשורות זו בזו. ראשית, אני חושב שלכך קצת כיוונת מול כוחות שהם מתחרים או אוהדים במאבק על הסדר העולמי, סין, רוסיה, מהצד השני, במידה מסוימת האסלאם הרדיקלי. זאת זירה אחת, הוא מתנהל מול גורמים מערערים בתוך הדמוקרטיות, גורמים מערערים גם מימין וגם משמאל בתוך הדמוקרטיות, ומול כמובן מודל שלטוני חלופי, מנגנוני דיכוי ופיקוח משתכללים במדינות הלא דמוקרטיות. עכשיו, לארצות הברית היה תפקיד היסטורי במאבק הזה. היא נכנסה למלחמת העולם השנייה מעמדה של בדלנות, יפעילה במלחמה את הכוח שלה, ספגה עבדות, ויצאה מהמלחמה כאומה שמוכנה לקחת על עצמה את התפקיד של מנהיגת, מה שבהחלט אפשר לקרוא לו, הגוש הדמוקרטי-ליברלי במאבק על הסדר העולמי. היום, זה אגב בעיניי לא התחיל עם טראמפ, צריך לומר, אבל זה בוודאי מובהק אצל טראמפ, היא בעיניי מתכחשת לתפקיד הזה, וטראמפ במובנים רבים מייצג דווקא את הסדר האי-ליברלי. עכשיו, הנסיגה הזאת של ארצות הברית, מעמדת ההנהגה, במקרים מסוימים, מעמדת השוטר העולמי, מייצרת איזשהו וקום, שלוואקום הזה נכנסים כוחות, שבאופן עקרוני, בעיניי מוגבלים, הם לא בשלים לעמדת ההנהגה הזאת. סין עוד לא כל כך מעוניינת, ורוסיה עוד רחוקה, והן כן משמשות איזה סוג של מקור השראה, גם שלטונית, גם רעיונית, לכוחות פוליטיים ברחבי העולם, אבל לכאורה הן לא בשלות. פה נכנס העניין השני, פה נכנס הסיפור של הקורונה, השלכות של הקורונה על הסדר העולמי, הקורונה מחייבת את כל השחקנים להתארגן מחדש, גם למול הנגיף, גם להגנה ולקידום האינטרסים שלהם. הקורונה יוצרת התרחשויות שלא היו קורות, אלמלא ההתפשטות של הנגיף. הממשלה בישראל, למשל, ההצבעה המוקדמת הזאת בארצות הברית, שדן ומעיין דיברו עליה. אז איך הקורונה מתחברת לעניין? כשאנחנו חשבנו על הדבר הזה, תיארנו ארבעה תרחישים. אחד של המשך, העולם עוצר לרגע וממשיך במגמות הקודמות, אבל גם תרחיש של מהפך, שבו יש איזה שילוב בין שיתוק שקורה בארצות הברית, או המשך שלטונו של טראמפ, ומצד שני סין מתאוששת יותר מוקדם, והעולם ככה, בגלל שהדפוסים של ההתמודדות עם הקורונה יותר מתאימים למבנה השלטוני הסיני, למנגנונים
שסין פיתחה, אז העולם נערך לסוג של סדר עולמי אי-ליברלי בהנהגת סין, שגם אגב ממצבת את עצמה, מספקת מידע וסיוע למדינות אירופה, אפריקה, מזרח תיכון, מגבירה השפעה גם באמצעות השקעות אסטרטגיות. אז זה תרחיש בעיניי, תכף אני אגיד עליו עוד מילה, אבל זה תרחיש שאני חושב שסבירותו תלויה לא מעט בתוצאות הבחירות בארצות הברית, ואני חושב שכל המערכת הגלובלית מבינה את זה היטב. ניתחנו איזשהו תרחיש של פירוק, שנעזוב אותו כרגע, שבו יש איזו סביבה כאוטית, כי לא מצליחים להתמודד עם הנגיף, אבל תיארנו גם תרחיש הפוך של שיקום הסדר הליברלי, שבו ארצות הברית מתעשתת, מובילה מאמץ בינלאומי לשיקום הסדר העולמי. זה תרחיש שנראה דמיוני, אבל אם יש לו סיכוי, הוא תלוי בתוצאות של הבחירות בארצות הברית. אז כשמחברים את זה לעניין השלישי, אצל טראמפ אני חושב אנחנו מבינים את העתיד. טראמפ מפגין עוינות למוסדות הבינלאומיים, מה-WHO, דרך מועצת זכויות האדם, השופטים בהאג, הסכם הגרעין עם איראן, שכמובן נמצא כחלק מהעניין הזה, הסכמי פריז, וגם בקמפיין היו לו לא מעט התבטאויות, שמהן אפשר להגיד שטראמפ לא מתכוון לקחת את עמדת ההובלה המסורתית הזאת של ארצות הברית במאבק על הסדר העולמי. מצד שני, אגב, לטראמפ, אני אולי אדבר על זה אחר כך, אם יהיה זמן, לטראמפ יש גם משהו אמיתי בטענות שלו של הליברליזם, לרעיון הדמוקרטי במתכונת הקלאסית שלו, לרעיון הדמוקרטי-ליברלי, אין תשובות טובות לבעיות של העולם. ביידן מתייחס לסדר העולמי במפורש, ואומר במוצהר שהוא רוצה להחזיר את ארצות הברית לשם, והוא פרסם מאמר באפריל או במרץ, שאפילו כותרות המשנה שלו, הכותרת הכללית זה Why America Must Lead Again, וכותרות המשנה ממש מתכתבות עם מה שאמרתי פה, איך ארצות הברית חוזרת לעמדת ההנהגה. אבל אני חושב זאת שאלה טובה, האם ביידן הוא האיש שיודע להמציא את הרעיון הדמוקרטי-ליברלי מחדש? הוא כנראה לא יודע לפי דעתי. יכול להיות שהוא יכול לנהל את קרב המאסף הזה עד לקוחות חדשים, שאולי ייקחו את ההובלה הזאת. אז באופן כללי, אני חושב שגם מזווית הראייה של המערכת הבינלאומית, טראמפ הוא עתיד ברור, ביידן יוצר איזושהי ודאות מסוימת, שאותה נצטרך לפענח לכשהתרחיש הזה יתרחש. אוקיי, תודה. אני רוצה לחזור כאילו לארצות הברית. בסבב הראשון עשינו איזה overview על תמונת המצב. אולי ננסה לעשות איזשהו zoom in מבחינת יותר מגמות אסטרטגיות. אז נתחיל איתך, דן. אני חושב שמה שמתרחש במפלגה הדמוקרטית בשנה האחרונה, אני חושב שההשפעה של זה על ארצות הברית בכלל, ואולי על העולם ועל המזרח התיכון, היא תהיה נכונה גם אם ביידן יהיה נשיא וגם אם ביידן לא יהיה נשיא. אז אם אתה יכול קצת, בקצרה, לנתח עבורנו את המגמות המרכזיות שקורות בתוך המפלגה הדמוקרטית, בתוך הציבור שתומך במפלגה הדמוקרטית, ועד כמה יש איזה השלכות על המפלגה עצמה. כן, אז בוא נניח בשביל... רק בקצרה, דן, בקצרה. כן. בוא נניח שדמוקרטים ינצחו גם את בית הלבן וגם את הקונגרס. יהיה קונסנסוס ורצון חזק להפוך המון החלטות של טראמפ. קודם כל, לטפל בקורונה ברצינות ולהקשיב למדענים, להוביל התאוששות כלכלית, שגם יתייחס... לאי שוויון כלכלי שהיו לפני אפילו הקורונה, במשבר הקורונה, גם להגן על אובמקר, זה חוק לביטוח בריאות שהעביר נשיא אובמה, ואפילו להרחיב אותה, וגם לשים דגש על המאבק נגד חימום באקלים, והבעיה של גזענות באכיפת החוק. על כל זה הייתי אומר שיש קונסנסוס. האתגר, אם יהיה אולי לחץ על ביידן מהאגף הפרוגרסיבי להתקדם עוד יותר בכיוון של האג'נדה שלהם. למשל, להרחיב
את בית המשפט העליון. עכשיו, דמוקרטים חושבים שהם איבדו שני מושבים, שני שופטים על בית המשפט העליון, גם בשנה האחרונה של אובמה, כשהסנט סירב לשקול את המינוי שלו, וגם על השופטת החדשה שטראמפ זירז לאשר השבוע. אז יש הצעה להרחיב את בית המשפט העליון ליותר מ-9 שופטים, ל-11 או אפילו 13 שופטים. יש הצעה להוסיף מדינות לארצות הברית, כמו וושינגטון די-סי או פוארטו ריקו, שרוב האוכלוסייה שם הם דמוקרטים, שיכול להיות 51 או 52 מדינות, ועוד סנטורים דמוקרטים שיגיעו ממדינות האלו. אולי מדיניות יותר תקיף על תעשיית הנפט כדי לזרז את המעבר לאנרגיה נקייה, ואולי להרחיב את ביטוח בריאות אפילו עוד יותר, מה שנקרא Medicare for All, זאת אומרת שהממשלה משלמת לבריאות, טיפול בריאות לכל אזרח. ביידן עצמו הוא אישית יחסית מתון, והוא גם מאמין במסורת של דו-מפלגתיות מכל השנים שהוא שירת בסנאט, והיו לו לא מעט שופטים, שותפים רפובליקנים, סנטור מקיין ולוגר וביל קוהן וכו'. אבל הוא גם מבין את הצורך למשהו מאוד משותי בנשיאות שלו, אם הוא ינצח. הוא אתמול נאם בוורם ספרינגס, ג'ורג'ה. זה היה הבית של פרנקלין דלאנו רוזוולט, וזה מזכיר את הניו דיל של רוזוולט, משהו מאוד משמעותי, שינויים מאוד משמעותיים שרוזוולט הביר לאחר הגרייט דיפרשן ומלחמת העולם השנייה. יהיו יותר פרוגרסיביים בקונגרס, ובטח שבדור הצעיר יש המון פרוגרסיביים, והמספרים שלהם מתגדלים. אבל אם הדמוקרטים ייקחו את הרוב בסנאט, זה יהיה בגלל שהם ניצחו במדינות מתנדנדות, ואפילו מדינות אדומות, כמו ג'ורג'ה, מונטנה, קולורדו ונורת קרוליינה. הסנטורים במדינות האלו, ייתכן שהם לא ירצו ללכת כל כך מהר וכל כך רחוק בכיוון האג'נדה של הפרוגרסיבים, והם אולי כן ירצו לעבוד בשיטה דו-מפלגתית, שהפרוגרסיבים לא כל כך מעוניינים בהם. כל אלו יהיו אתגרים, אבל הם לא יקלקלו את תחושת ההקלה על ידי כל דמוקרטים אם הם ינצחו את טראמפ. ברור. מעיין, סדר היום הפנים האמריקאי הוא עמוס ביותר. הוא היה עמוס עוד לפני הקורונה, והוא עוד יותר עמוס עכשיו. האם את יכולה לעשות לנו קצת סדר? מה הם האתגרים המרכזיים, בעיקר בזירת הפנים, שלא משנה איזה ממשל שיהיה, יצטרך להתמודד מולם, ועד כמה באמת יש פה סיכוי להחזיר איזשהו שפיות לתוך אותו כיתוב עמוק שהולך ומתקיים בתוך החברה האמריקאית. כן, בדיוק שמענו שאם הדמוקרטים באמת ינצחו, יש להם שורה ארוכה של נושאים שהם רוצים לטפל בהם, הכלכלה אחרי הקורונה והבריאות ושינוי האקלים ורפורמות דמוקרטיות, באמת רשימה ארוכה מאוד של דברים, שעיקר הוויכוח כנראה יהיה יותר פנימי בינם לבין עצמם, מעבירים את התוכנית הרדיקלית יותר, מעבירים את התוכנית המתונה יותר, המון ויכוחים פנימיים, אבל הסכמה שיש צורך באג'נדה חקיקתית מאוד מאוד ענפה, כדי להתמודד עם הבעיות שמעסיקות את הציבור האמריקאי. אנחנו לא רואים את אותו לאט חקיקתי בצד הרפובליקני, גם בגלל שזה באמת ההבדל בין שמרנים לליברלים, בין פרוגרסיבים לשמרנים.
שמרנים בעיקר רוצים לשמור על הקיים, וצריך להגיד, בארבע שנים האחרונות הם בהחלט שמרו על הקיים מבחינתם, אבל גם אם הרפובליקנים ינצחו טראמפ וישמר סנאט רפובליקני, קודם כל הם יצטרכו סוף סוף לעשות משהו בנושא הקורונה. צריך להגיד, החוק האחרון שהיה בארצות הברית בנושא הזה פקע במהלך הקיץ, מסעים ומתנים כדי לייצר חוק חדש נתקעו, ואם השלטון יישאר בידי הרפובליקנים, הם לא יוכלו להמשיך לעכב את זה. כלומר, בסוף זאת תהיה האחריות שלהם לטפל בזה. מעבר לכך, אנחנו לא רואים איזשהו משהו, נושא נוסף שהם להוטים כלפיו. בית המשפט העליון אולי יבטל את רפורמת הבריאות שאובמה יעביר, ואז שוב, הכדור הזה יתגלגל למגרש שלהם, שצריך להגיד, הם רצו עליו במשך הרבה מאוד שנים לבטל את רפורמת הבריאות של אובמה, אך לא הציגו תוכנית חלופית. עדיין אנחנו לא יודעים מה תהיה התוכנית החלופית שלהם, אם וכאשר הם יידרשו לכך. כמובן שהרפובליקנים לא הולכים לקדם רפורמה בזכות ההצבעה, שיטה הנוכחית כרגע מאירה להם פנים ואין להם שום סיבה לגעת בזה. מה שנצטרך לראות זה האם באמת, אם הדמוקרטים מנצחים, אז האם המפלגה הרפובליקנית משנה כיוון, האם חברים מתונים יותר במפלגה הזאת מנסים ככה להתחבב על סנאטורים דמוקרטים מתונים ממדינות מתנדדות ומנסים למשוך אותם טיפה ימינה ומציעים בתמורה רשת דו-מפלגתית לכל היוזמות, או שהם באמת ממשיכים להתבצר בפינה שלהם. ראינו אותם בשנים של אובמה מהווים מפלגת אופוזיציה טובה מאוד, ובמידת מה גם ממשל טראמפ אפשר להם להמשיך את העמדה האופוזיציונית הזאת לשינוי שאנחנו רואים שנדרש על ידי הרבה קבוצות בציבוריות האמריקאית. נשים, אפרו-אמריקאים, מיעוטים היספנים, כלומר היכולת שלהם להמשיך ולהגן במידת מה על האופי האמריקאי כמו שהם רואים אותו התאפשר, כי טראמפ בא מאוד לעומתי למערכת, על אף שהוא היה כמובן בתוך המערכת כנשיא, זה אפשר להם מאוד. השאלה מה קורה בארבע השנים הבאות, כאשר הם יודעים שטראמפ בעצם מסיים את היכולת שלו להיות נשיא, והם נשארים לבד במידת מה בזירה, וכנראה המועמד הבא לא יוכל להיות בדיוק כמו טראמפ, טראמפ רק יש אחד, והם יצטרכו למצוא באמת איפה הם שוב מוצאים את החיבור שלהם למה שמעסיק את האמריקאי הממוצע. בריאות, חינוך, כלכלה, איך מתחברים למיעוטים שיהיו מאוד רלוונטיים, ובאמת למצוא את הדברים האלה שאנחנו רואים שלדמוקרטים יש אג'נדה מאוד רחבה סביבם, והרפובליקנים כרגע לקחו לעצמם קצת חופש מלהתעסק בהם, כי הם הרגישו שהם יותר מפלגת האופוזיציה לכל הדברים האלה, ואם באמת הם יישארו בכוח לעוד ארבע שנים, עם נשיא שבאמת מסיים את היכולת החוקתית שלו לכהן, לאן הם הולכים, מי הם רוצים שיוביל אותם בגל הבא, כדי להמשיך ולהיות מפלגה רלוונטית, דומיננטית ומפלגת רוב בציבור האמריקאי. אוקיי, תודה. נחזור לאזור, סימה. אין ספק שהסוגיה האיראנית הולכת לעמוד במוקד ההתעסקות או של הממשל האמריקאי הבא. אבל בוא נדבר קצת מהזווית האיראנית. איך לדעתך איראן רואה בכלל את הבחירות בארצות הברית, ולמה היא נערכת? טוב, זאת באמת איראן, אני חושבת, מכל המדינות נמצאת במתח הכי גדול. יש פה, מבחינת איראן, צריך להגיד, יש פה פיצול אישיות מסוים אצל האיראנים. מצד אחד, הם אומרים לעצמם, זה לא משנה מי הנשיא האמריקאי. האמריקאים יש להם לאורך 40 שנים האחרונות מדיניות אנטי-איראנית עם גוונים כאלה ואחרים, אבל, ובסך הכל, אם אנחנו מסתכלים גם על סקרי דעת קהל האחרון שפיו עשו בארצות הברית, איראן נתפסת כאויב הראשון אפילו לפני צפון קוריאה. זאת אומרת, יש קונצנזוס רחב בארצות הברית שאיראן היא בעיה גדולה. האיראנים חושבים שגם באיראן יש קונצנזוס, שארצות הברית רוצה שינוי משטר, ולא באמת רוצה לעשות דילים שגם איראן תרוויח מהם. אז יש פה דילמה מאוד קשה, אבל למרות שאני אומרת את זה, ברור לגמרי, בלי שהאיראנים אומרים את זה, שהם מחכים, היו מעדיפים לראות את ביידן נכנס לבית הלבן, ומנסה להגיע, כפי שהוא אמר בנאומים שלו, כפי שהוא גם כתב במאמר ב-CNN, שהוא יציע לאיראן מסלול דיפלומטי מכובד. שאגב, המילה מכובד היא מאוד מאוד חשובה, כנראה מי שיעץ לביידן בצדק הכניס את המילה הזאת. מה שטראמפ עשה לאיראנים, זה אחד הדברים המרכזיים, זה הפגיעה בכבוד, שהוא דבר מאוד מאוד חשוב. אז בלי ספק יש פה ציפייה, אבל אני אומרת שוב, היא בערבון מוגבל.
גם יש את התפיסה הבסיסית שארצות הברית היא בעיה, וכל ממשל אמריקאי יבוא עם דרישות, דרישות שאולי איראן לא תוכל לעמוד בהן. ומצד שני, יש את החשש הזה שתמיד היה קיים, גם שעשו הסכם עם אובמה, אמרו בשום פנים ואופן אסור לדבר עם האמריקאים על נושאים אחרים, לא על אזורי, לא על עיראק, לא על אפגניסטן, החשש של החדירה התרבותית של ארצות הברית לתוך איראן. ארצות הברית היא בעיה גדולה מאוד כארצות הברית, לא רק כממשל ספציפי כזה או אחר, היא בעיה גדולה לאיראן, היא בעיה גדולה גם בגלל שהציבור האיראני הצעיר מאוד אוהב את התרבות האמריקאית ואת המוזיקה ואת את כל מה שזה סרטים. אנחנו יודעים שבתרבות שנמצאת מתחת לפני השטח, יש מסיבות עם מוזיקה מערבית, עם כמובן עם סמים, עם שתייה, עם כל הדברים. זה המשיכה של חלק מהציבור לתרבות הזאת והחשש של המשטר. עכשיו צריך אולי בקצרה להגיד, כי אנחנו מתקרבים לסוף הפגישה שלנו, איראן לא, יש מי שאומר, הייתי אומרת שיש שתי גישות, יש מי שאומר איראן לא יכולה יותר להמשיך במצב הכלכלי הקיים, הקורונה והמצב הכלכלי והסנקציות וכל המרירות של הציבור שכל הזמן יוצאים להפגנות על כל נושא, זה חבית אבק שריפה, ואיראן חייבת ללכת למסע ומתן, the sooner the better, כמה שיותר מהר, להשיג עסקה שמורידה את הסנקציות. יכול להיות, אי אפשר לשלול את זה, אבל יש הרבה אחרים, אני חושבת שאולי אני נוטה אליהם קצת, שאומרים איראן לא יכולה להרשות לעצמה לבוא מנקודת נחיתות כזאת גבוהה, כזאת נמוכה, למען האמת, לשולחן המסע ומתן. ולכן איראן צריכה לנסות לשחק אותה קשה להשגה, ולשים תנאים, וזה מה שאנחנו רואים כרגע. איראנים אומרים, בלי שאנחנו נקבל הורדה של הסנקציות, בלי שנקבל פיצויים על השנתיים האלה של הסנקציות, שאנחנו עמדנו בהסכם הגרעין וחטפנו סנקציות, וכמובן גם התנצלות, לא נחזור. אז כמובן שזאת עמדת פתיחה, שאני לא צופה שהיא תהיה העמדה שאיראן תדבק בה, אבל אני לא חושבת ש... אני חושבת שאיראן חייבת לשפר את עמדת המיקוח שלה לפני שהיא מגיעה למסע ומתן. וזה בוודאי נכון אם זה יהיה עם ביידן, כי שם אולי הם יחשבו שהם יכולים לקבל משהו. טראמפ הוא כל כך בלתי צפוי, ומצד שני הוא צפוי, כי הסנקציות רק נמשכות. רק לפני יומיים האמריקאים הטילו סנקציות על שר הנפט האיראני. זאת אומרת, אין יום, יומיים או שבוע שעובר בלי שיש איזה סנקציה על משהו. ולכן אני חושבת שדווקא אם ביידן יבחר, צריך לראות מה קורה בחודשיים האלה, בין נובמבר שיהיו התוצאות, נקווה, לבין ינואר שהממשל החדש נכנס לבית הלבן, האם האיראנים בפרק הזמן הזה ינסו לשפר את קלפי המיקוח שלהם באופן שאינו מאיים עליהם. למשל, אם איראן תעשה בתחום הגרעין, פתאום תחליט להשאיר ל-20%, מה שהיא לא עשתה עד היום, זה לא משהו שמאיים שטראמפ יתקוף אותם, אבל זה כן משהו שמשפר את קלפי המיקוח שלהם מול ביידן אם הוא יגיע. לכן אני חושבת שיש פה דילמה מאוד, תהיה דילמה קשה של האיראנים, יש רצון אדיר להוריד את הסנקציות, והשאלה גם לביידן עצמו לדעתי יהיה מאוד קשה להתקדם בלי לקבל משהו רציני מהאיראנים לפני שהוא מתחיל בהורדה של סנקציות משמעותיות. כך שאם הייתי צריכה לסכם את זה במשפט אחד, הייתי אומרת, מעדיפים שטראמפ לא ייבחר ולא יהיה הנשיא הבא, כי הוא באמת סמרטוט אדום בעיניהם. מצד שני, יהיו גם הרבה בעיות ממשל ביידן. אוקיי, תודה. איתי, בארבע שנים האחרונות ראינו איך טראמפ מנהל את תהליכי קבלת ההחלטות שלו, ואיך הוא מנהל את המדיניות שלו. יש הרבה כאלה שאומרים שביידן יהיה למעשה ההמשך של אובמה. איך אתה רואה את תהליכי קבלת ההחלטות של ביידן ביחס לאיך שאובמה קיבל את התהליכים, או שטראמפ קיבל את התהליכים? אני חושב שבאמת בנושא הזה שאתה שואל לגביו, תהליכי קבלת ההחלטות זה הבדלים בין נוגה למאדים, זה הבדלים מאוד מאוד משמעותיים. אני אנסה לאפיין את המסורות, את השיטות של קבלת ההחלטות. אצל ביידן, אני חושב, אנחנו מכירים. זאת מסורת מוכרת ששמה את העובדות במרכז,
היא מייחסת הרבה משמעות, לא בלעדית, אבל בהחלט מייחסת משמעות לניסיון וללמידה, למומחיות, היא מאמינה בתהליכי למידה, היא מרכינה ראש בפני מורכבות. בקיצור, זאת המסורת המוכרת שמנסה לברר את המציאות, להבין אותה, להגדיר את הבעיה, לבחון אופציות לפעולה, לנתח יתרונות וחסרונות, ובסוף להחליט. זאת מסורת שנראית כמו המודל הקלאסי של תהליכי קבלת החלטות, כפי שמלמדים אותו בעולם המערבי. אובמה היה כזה, אנחנו זוכרים את התמונות של חדר הביטחון הלאומי של אובמה, עם כל האנשים והנשים יושבים סביב השולחן, עם החומרים המקצועיים לפניהם, ומנהלים איזה דיון על מה המציאות ומה נכון לעשות. טראמפ בעיניי שייך למסורת אחרת, מאוד קשה לאפיין אותה. בסוף ינואר 2019, אנחנו כולנו זוכרים את זה, אחרי שדן קוץ, ה-DNI, ה-Director of National Intelligence, וראשת ה-CIA וראש ה-FBI הלכו להציג את תמונת האיומים הגלובלית, וזה לא כך מצא חן בעיני טראמפ, הוא ציית סדרת של ציוצים שה-intelligence people שלו should go back to school. ובעיניי זה נקודת ציון שמתארת את הרעיון של טראמפ. טראמפ שייך למסורת אחרת, הוא יזם, הוא יותר מתעניין בהשפעה על המציאות, בעיצוב על המציאות מאשר בבירור המציאות. הוא לא מאמין במומחים, בוודאי שלא במומחים ששייכים בעיניו למדינה העמוקה, איזה מין התארגנות כזאת בממסד הביטחוני, לא רק בממסד הביטחוני. הטיפול שלו בקורונה הוא טיפול מובהק של השיטה הזאת, אם אפשר לקרוא לה שיטה. טראמפ כיזם, אני מניח שהיו לא מעט פעמים שכל המומחים אמרו לו שזאת לא הדרך, שהוא הולך להיכשל, הוא עשה משהו, אגב, הוא בדרך כלל נכשל, אבל היו גם פעמים שהוא הצליח, הנה הוא נהיה נשיא ארצות הברית. אז במובן הזה אני חושב, יש הבדלים מאוד גדולים. טראמפ הוא טראמפ חובש פה שלושה כובעים. ראשית, הוא המייצג הכי מובהק של תרבות פוליטית, שבה אמונות, דעות ורגשות הן יותר חזקות מעובדות. במובן הזה, אני לא חושב שזה טראמפ, אני חושב שזה תקופה, שטראמפ מייצג אותה באופן מאוד מובהק. שנית, בגלל שהוא טראמפ, בגלל המקום שלו, הוא מעצבה של תקופה. אני לא חושב שתהליכי קבלת החלטות יחזרו להיות לגמרי במודל הקלאסי שתיארתי קודם. ובכובע השלישי, אני שוב אמרתי את זה גם קודם בהקשר אחר, טראמפ מזהה בחושיו המחודדים לא מעט בעיות בדרגים המקצועיים. אז במובן הזה, אני חושב, המשך טראמפ זה ההמשך של השיטה הזאת. יש לה גם כמה יתרונות, היא מאוד פומבית, היא לפעמים לוקחת סיכונים, ויש בעולם של ביטחון לאומי מקום לסיכונים מבוקרים, ויש לה הרבה חולשות, אנחנו רואים אותם בקורונה. ביידן זה העולם היותר מוכר, האם תהליך קבלת ההחלטות הזה יודע להתמודד עם המציאות המורכבת? כנראה שכן, יותר טוב מהגישה השנייה, לא באופן אופטימלי. אוקיי, תודה. לקראת סיום, אני רוצה לעשות שלב השאלה הזהה, ולבקש מכל אחד מכם, באמת בקצרה, להסתכל מהזווית הישראלית, ולהגיד מה בראייתו הדגשים המרכזיים שישראל צריכה להתמודד אותם או להתכונן אליהם לאחרי הבחירות בארצות הברית. דן. אז אם טראמפ ינצח, אני חושב שאנחנו יודעים מה תהיה מדיניות, המשך מה שראינו, תמיכה חזקה בישראל בביטחונה ולגיטימיות שלה, מאמץ להרחיב את מעגל מדינות ערב שמקדמים נורמליזציה עם ישראל. טראמפ טוען שיש עוד 5 מדינות שמוכנות להתקדם. המשך בלחץ אדיר על הפלסטינים לקבל את תוכנית טראמפ. זה לא פתרון שתי מדינות, אבל זה תוכנית שלו. אני לא בטוח שיש מנהיג פלסטיני שיכול לקבל אותה. והמשך בהרחבת החפת הסנקציות מול איראן. וכאן הכיוון תלוי בהחלטות של האחרות. האירופאים, אם הם יצטרפו לטראמפ לקדנציה שנייה שלו, או האיראנים, אם הם יבואו למסע ומתן או לא.
עם ביידן, כמה דברים לא השתנים וכמה כן. לביידן יש תמיכה מאוד חזקה ורגישית ואישית בישראל, בביטחונה ולגיטימיות שלה, זה מחויבות של כל חיי, כל חייו וכל קריירה שלו, וראינו את זה בממשל אובמה עם תמיכה שלו במימון בכיפת ברזל ו הסכם הסיוע ב-2016. אני לא מצפה שום שינוי בזה. הוא גם אמר שהוא מברך את נורמליזציה בין ישראל ואמירויות ובחרין, וינסה גם לקדם את התהליך הזה. אבל מה שישתנה, הוא יחזור לתפיסה יותר מסורתית על פתרון שתי מדינות, לא אולי כמטרה מיידית, אבל מטרה אסטרטגית, טווח ארוך, שהוא ינסה לקדם אותה ולשמור עליה, וינסה לחזור ליחסים דיפלומטיים עם הפלסטינים שטראמפ לא מנהל. ובוודאי לגבי איראן, כפי שסימה כבר דיברה עליו, יהיה גישה אחרת, הוא רוצה לחזור לדיפלומטיה מולטילטרל יחד עם בנות ברית באירופה, והוא מוכן לחזור ל-JCPOA אם איראן תחזור למחויבות שלה, אבל המטרה האסטרטגית שלו זה הסכם הרבה יותר ארוך, הרבה יותר רחב, כולל טילים בליסטיים וכולל פעולות מסוכנות של איראן באזור. אבל בטח על הדברים האחרונים, שני הדברים האחרונים, יהיה צורך לשיחות מאוד עמוקות ורגשות בין הממשל החדש ומדינת ישראל, שכבר התרגלה לשיטת טראמפ בשנים האחרונות. תודה דן. מעיין, מקצרה פלא. כן, אני, כמו שאמרנו, אני לא חושבת שיש שינוי משמעותי מן הסתם אם טראמפ ינצח, נראה את המשך המדיניות הקיימת. אם ביידן ינצח, אני חושבת שבסך הכל ישראלים אולי טיפה מודאגים לפעמים מניצחון של ביידן, וכמו שאמרנו, יש אג'נדה פנימית של מדיניות פנים הרבה יותר רחבה ועמוקה, שתתפוס הרבה יותר מסדר היום, ולכן אני חושבת שישראלים יכולים להיות מודאגים, שלפחות גם אם יש שינוי במדיניות, יהיה להם כמה חודשים של שקט או חסד, או איך שאני רוצה לקרוא לזה, וגם לאחר מכן, דיברנו על על המעמד של ארצות הברית בזירה הבינלאומית, אני חושבת שביידן ירצה להשקיע קודם כל בשיקום חלק מהמערכות יחסים בעולם המערבי, שטראמפ הזניח אם לא ממש פגע בהם, עם הגופים הבינלאומיים, עם מדינות אירופה, עם כל הגופים האלה, אני חושבת ששם יהיה עיקר המאמצים ללכת, להראות שארצות הברית שוב רוצה לשבת בשולחן, שוב רוצה להוביל, שוב רוצה לקיים מערכת יחסים מכבדת ומכילה, ולא עוינת ותקיפה. ואז באמת, אחרי כל הדברים האלה, התפנו באמת שוב לאזור, לטיפול בבעיות שבוערות לנו, ואכן, גם אם לא נראה פה איזה שינוי דרמטי, כן, ישראל תצטרך ללמוד, להתנהל עם אנשים חדשים, עם ממשל חדש, עם ממשל חדש שמגיע, גם אם המדיניות שלו לא מאוד שונה עם ממשלים ישנים, הוא מגיע מציבור שמשתנה בארצות הברית, וצריך להתנהל איתו בעדינות ובתוך הבנה והחלה של מאיפה הוא מגיע והציבור שהוא מייצג בארצות הברית, וכך שחלקו אפילו היה רוצה לראות מדיניות יותר מהפכנית נקרא לזה, יותר שינויים ביחסים בין ישראל לארצות הברית, וצריך לתת להם את המרחב כדי לעשות את מה שהם מאמינים בו, שהוא הרבה פחות דרמטי, אבל בקצב שלהם ובצורה שלהם, וגם בניסוחים ובדקויות שבהם הם צריכים לעשות את זה, כדי לא להכעיס את החלק מהתומכים שלהם, ששוב היו רוצים לראות מדיניות הרבה יותר שונה ממה שהממשל הזה רוצה לקיים. תודה. סימה? אני חושבת שישראל, אם אנחנו מסתכלים על קדנציה שנייה של טראמפ, אני חושבת שישראל עשויה פחות ליהנות ממה שהיא נהנתה בקדנציה הראשונה. זה קדנציה האחרונה, יש פחות מחויבות לכל מיני גופים שהיו מאוד משמעותיים בקדנציה הראשונה, אבנגליסטי וכאלה. אני חושבת שטראמפ, אם הוא יהיה נשיא לקדנציה שנייה, ירצה להשאיר הישגים גדולים. הסכם עם איראן זה הישג גדול, שהוא דיבר עליו הרבה, הוא בעצמו אמר, 4 שבועות אחרי שאני אבחר, האיראנים ישבו איתי למסע ומתן,
God knows מאיפה הוא יודע שזה 4 שבועות ולא 3 שבועות, אבל ככה הוא אמר, ואני חושבת שחשוב לו להראות שהמדיניות הזאת הצליחה, כולם מסבירים לו שהיא לא הצליחה, לכן הסכם עם איראן, שטראמפ ינהל אותו, יכול להיות פחות טוב לישראל, מפתיע אולי, אבל אותי לא מפתיע, כי הפרטים לא חשובים. מה שחשוב זה ההישג. ולכן יכול להיות שבתמורת הערכה של משך ההסכם, הוא יהיה מוכן לוויתורים בתחומים שישראל מאוד מאוד חשובים לה. אני לכן חושבת, זה דבר אחד. דבר שני, צריך לזכור, המדינות המפרט שהולכות לקנות כמויות גדולות מאוד של נשק, שזה מאוד מאוד חשוב, יהיה חשוב מאוד לטראמפ בקדנציה שהיה לשיקום הכלכלה האמריקאית, וג'ובים ומקומות עבודה וכל הדברים האלה, אני חושבת שיהיה להם יכולת ללחוץ בסוגיות שחשובות להן. אם אנחנו חשבנו ש... אם אנחנו כל הזמן מסבירים שהנורמליזציה היא בעצם ההזנחה של הסוגיה הפלסטינית, אני דווקא חושבת שהם חיזקו, שהמדינות האלה חיזקו את ה-leverage שלהם על ישראל, שהם תבונה לעסוק בסוגיה הפלסטינית ולהשתמש בנשק הזה. אני חושבת שצריך לזכור את זה. אם ביידן יגיע לבית הלבן, אני לגמרי מסכימה כל מה שאמר דן, ביידן יש לו הוכחה של שנים על שנים של תמיכה בהחלטות בקונגרס ובתמיכה בישראל, המון שנים של חברות עם ביבי. אין פה שאלה, לא מגיע נשיא שלא אוהב את ישראל, טוב ליהודים, לא טוב ליהודים, הוא טוב גם ליהודים וגם אוהב את ישראל, אבל נסתכל עליה, כמו שגם חלק מאיתנו, לא רק האמריקאים, חושבים שישראל צריכה לעשות דברים מסוימים שהממשל הנוכחי בישראל לא רוצה לעשות. אז אני חושבת שהתמונה תהיה מעורבת, ישראל נותרת ברת ברית של ארצות הברית בשני הממשלים. תודה. איתי, לסיכום. קודם כל ולפני הכל, אני, ישראל תמצא דרך להסתדר עם כל ממשל אמריקאי, הקשרים הם חזקים, האינטרסים משותפים, הערכים דומים, הקלישאות האלה בעיניים נכונות. כלומר, בסוף, גם את המשברים הכי גדולים, הממשלים האלה, הצליחו לצלוח, מצאו את הדרך להסתדר. אבל, ממש בקצרה, אני חושב שהשאלה לכאורה תמימה הזאת כן מסתירה איזושהי מורכבות שכרגע עוד מוקדם לעסוק בה בכלל. ראשית, וממש בכותרות, ראשית, זאת שאלה טובה, איזה ישראל תגיע לדיאלוג הזה? ישראל נמצאת במשבר פוליטי עמוק, ולך תדע איך תראה 2021 מהצד הישראלי. אז זה כמובן עולם ומלואו שאנחנו לא נכנסים אליו כרגע. ושני עניינים נוספים, לכאורה אנחנו מכירים אותם. אבל כמו שסימה אמרה, אני מאוד מסכים, טראמפ בקדנציה השנייה ייראה כמו נשיא בקדנציה שנייה. זה לא טראמפ של הקדנציה הראשונה. זה לא טראמפ שזונח את עקרונותיו, ולדעתי יש כאלה, ואפילו לא את האידיאולוגיה ותהליכי קבלת ההחלטות, אבל זה טראמפ יותר משוחרר, זה טראמפ שיותר רוצה להשאיר מורשת, זה טראמפ אחר. ולסיום, אני חושב שגם האנלוגיה הזאת שאנחנו עושים בין ביידן לאובמה, ואפילו בין ביידן לביידן של אובמה, היא מחמיצה קצת את השנים שעברו, את השינויים העמוקים במפלגה הדמוקרטית. נכון, ביידן אומר, אני המפלגה הדמוקרטית, אבל זה בעיניי הרבה יותר מורכב מזה. את השינויים בארצות הברית, את השינויים בעולם, אני חושב שהשאלה הזאת מסתירה אי ודאות יותר ממה שנראה לנו ממבט ראשון, אבל את האמת יהיה לנו עוד זמן לדבר על זה. יופי, אני רוצה קודם כל להודות לכולכם על הדיון המרתק שעברנו. אני רוצה גם להגיד לסיכום שלמרות הערכות המלומדות, עדיין ישנם כמובן, כמו שגם איתי דיבר, נעלמים רבים. ייתכן שחלקם ייפטרו ביום שאחרי הבחירות, ויכול להיות שיקח עוד זמן עד ש... נראה את הכיוונים אחרי הבחירות. אני חושב שמבחינת משמעויות לישראל, אני חושב שצריך להדגיש שיש שאלה שהרבה מאוד ישראלים שואלים אותם, האם מועמד כזה או אחר, או טראמפ או ביידן הוא טוב לישראל, או רע לישראל. אני חושב שכמו שגם נאמר פה, שלא משנה מי בחר, שניהם כבר הוכיחו, הלכה למעשה, שהם ידידים גדולים של ישראל. ואני חושב שהשאלה הנכונה, צריכה להיות איך ישראל נערכת, ואני לא בטוח שהיא נערכת, בוודאי לא מול הדמוקרטים, כדי למצות את כל ההזדמנויות ולהתמודד עם כל האתגרים, כפי שגם נאמר פה במהלך הפודקאסט, שיהיו למכביר גם לאחר שקבע מי יהיה נשיא ארצות הברית הבא.
תודה רבה שהייתם איתנו בפודקאסט קבינט של המכון למחקרי ביטחון, ונתראה שוב בפודקאסט מיוחד שנקיים יד לאחר הבחירות. תודה ולהתראות.